היי, הסרטון הבא על קיצון מוחלט בתחום סגור וחסום, וגם יהיה לי שימוש בכופלי לגרנץ', בוא נראה את התרגיל. אני צריך למצוא את המקסימום והמינימום המוחלטים, אם קיימים, של הפונקציה fxy שווה x כפול y, על התחום שזה קבוצת הנקודות שהם x בריבוע ועוד y בריבוע קטן שווה מ-20, וגם y גדול שווה מ-2. טוב, זה מעגל סביב הראשית בעל רדיוס 20, עם הבפנים שלו, וזה כל הדברים, ה-y שווה 2, זה הישר y שווה 2, כמו שזה נשמע. אז הם מדברים איתי על כל הנקודות בתחום הזה, כולל השפה כמובן, כן? כי זה גדול שווה וקטן שווה. זה התחום שהם מדברים עליו. כמובן שזה תחום סגור וחסום, עם הבפנים שלו, זאת פונקציה רציפה. פונקציה רציפה על תחום סגור וחסום, וייסטרס אומר לי שקיים מקסימום ומינימום מוחלטים. אז קודם כל קיימים מקסימום ומינימום מוחלטים. עכשיו אני צריך למצוא אותם. איפה הם יכולים להתקבל? אז ככה, או בפנים, שזה פה, בלי השפות אני מדבר, שאז מה שאני צריך שיתקיים זה, אני צריך לחפש נקודות קריטיות. נקודות קריטיות זה נקודות ש... או אולי לא גזירות, אבל הכל אצלי גזיר, כי זה פולינומים פה. ואם הם גזירים, אז אני צריך, שכדי שיהיו נקודות קריטיות, שהנגזרת לפי x והנגזרת לפי y יהיו שוות 0. אז זה הנגזרת לפי x ו-y. זה אני צריך להשוות ל-0, וזה אני גוזר לפי y. גוזר את החלק הזה לפי y זה x. אני מזכיר לכם שאני גוזר לפי x y קבוע, שאני גוזר לפי y x קבוע. אז כאילו יש פה, נגיד שאני בא לגזור לפי y, אז ב-x יש לי כאילו כמו מספר 5y, מה אני גזרת? 5. או כמו שקראתי לו לקבוע זה x. אז שאני גוזר לפי x y קבוע, שאני גוזר לפי y x קבוע. שימו לב לזה. אז אני צריך לחפש את הנקודות שאני גוזר לפי x ואני גוזר לפי y שוות 0. טוב, זה מיידי פה, זה 0-0. הבעיה היחידה שהנקודה הזאת לא נמצאת בתחום שלנו. אז אפשר לבכות, אבל אין לי פה נקודות קריטיות. אז אני ממשיך הלאה. איפה עוד חוץ מבפנים? אז כמובן על השפות. שפות יש לי שתיים, יש לי את החלק הזה של המעגל ויש לי את הישר. בוא נתחיל עם החלק המעגלי, ופה נכנס העניין כופלי לגרנץ'. שיש לי חלק מעגלי, שפה מעגלית, מעגל, אליפסה, דברים כאלה. השיטה של כופלי לגרנג' היא יותר פשוטה מאשר להמיר את הפונקציה לפונקציה במשתנה אחד. ולכן אני אלך איתה. מה אומרת לנו שיטת כופלי לגרנג'? אני אומר את הדבר הבא. אתה צריך, צריך שתי דברים. שהגרדיאנטים של F והגרדיאנטים של G, ש-G זה העילות שלי, כן? עם ה... פונקציה שלי, התחום המעגלי זה העילות שלי, התחום המעגלי שלנו זה x בריבוע ועוד y בריבוע, אני מדבר רק על השפה עצמה, מינוס 20 שווה 0, כן? שיש לי משוואה שווה 0, זה העילות, אז אני צריך לקחת את העילות, אני צריך לקחת עוד שתי משוואות שהן הגרדיאנט של f, מקביל, שזה אומר הוא למדה כפול, הגרדיאנט של g, שזה ייתן לי עוד שתי משוואות, אז סך הכל זה יהיה לי פה שתי משוואות, שלוש משוואות, שלושה נלמים, x, y והלמדה זה שמייצר לי את המקבילות. אז עכשיו אני מוחק, זה המשוואות שאני צריך בכופלי לגרנץ', אני רואה שאני צריך גרדיאנטים, דברים, טוב, נו, בוא נרכיב את הכל. אז אני אתחיל עם הגרדיאנט של f. הגרדיאנט של f זה וקטור הנגזרות החלקיות, זה שוב, הנגזרת לפי x פה, שזה y, הקורדינטה הראשונה, והנגזרת לפי y, זה הקורדינטה השנייה, שזה x. אותו דבר, אם שוב אמרתי, g, x, y, זה x בריבוע ועוד y בריבוע מינוס 20. כן, העילות שווה 0. אז אם אני מדבר על הגרדיאנטים שלו, הנגזרת לפי x זה 2x, והנגזרת לפי y זה 2y. שוב, לפי x y קבוע, לפי x y קבוע. לפי y x קבוע, לפי x y קבוע. טוב, אז הגרדיאנטים אמרנו זה 2x פסיק 2y. זה הנגזרת לפי x, זה הנגזרת לפי y. אז אני צריך לפי מה שאמרתי עם הכופלי לגרנץ' שהגרדיאנטים יהיו מקבילים, זאת אומרת, אחד יהיה, הגרדיאנט של F יהיה למדה כפול הגרדיאנט של G, ואת המשוואה של העילות שווה 0. אני, שלושת המשוואות האלה, זה העילות, ה-GXY שווה 0, וזה, הצמד הזה פה, זה הגרדיאנטים מקבילים. מקבילים, זה אומר שגרדיאנט של F זה למדה כפול הגרדיאנט של G. זה השתי משוואות האלה. Y שווה... למדה כפול 2x, ו-x שווה למדה כפול 2y. אני צריך לפתור שלוש משוואות ושלושה נעלמים. תעשו את זה איך שאתם רוצים, ואתם צריכים למצוא את הנקודות שמקיימות את זה ונמצאות על החלק הזה של המעגל.
בוא אני אתן לכם טיפ איך כן לעשות את זה. תסתכלו, כיוון שלמדה לא מעניין אותי, מעניין אותי מהנקודות X ו-Y שחשודות, אז אני רוצה איכשהו לחלק פה את המשוואות, אבל בשביל לחלק אני מפחד שאני אחלק באפס, ואז אני אפקה, כי אסור לחלק באפס. אז אני בודק מתי אני לא מחלק באפס. כאילו, זאת אומרת, אני בודק מה קורה במקרים שזה שווה אפס, בחלוקה, בודק מהנקודות החשודות, ואז אני עובר למקרים שכל הדברים פה שונים מאפס. אז נתחיל עם, למשל, אני לא רוצה לחלק ושהלמדה יהיה שווה אפס, כי אז אני אחלק פה באפס. אז בוא נבדוק מה קורה כאשר למדה שווה אפס. נבדוק מה קורה שלמדה שווה אפס, אמצא את הנקודות החשודות, ואחרי זה אני אוכל לדרוש שהוא שונה מאפס. אז בוא נתחיל עם השווה אפס. אם למדה שווה אפס, אז פה x שווה אפס ופה y שווה אפס. אוקיי, x ו-y חייבים להיות שווה אפס, אבל זה לא יכול לקרות, כי אם אני מציב את זה באילוץ עכשיו, עכשיו תציבו באילוץ 0, 0, ב-x וב-y, מקבלים משוואה לא נכונה, אז למדה שווה אפס, אין לי שום נקודות חשודות. טוב. אולי, עכשיו בוא, אני מפחד לחלק ב-x שווה 0, אז בוא נראה מה קורה כאשר, זה לא יוצא, לא נורא. בוא נבדוק מה קורה כאשר x שווה 0, כן? נראה, אם נמצא את הנקודות החשודות ש... כקיצון כאשר x שווה 0, ואחרי זה נוכל לדרוש שהוא שונה מ-0. טוב, ש-x שווה 0, אז אם אני מציב את זה פה, אז יוצא לי ש-y שווה 0. אבל עכשיו עוד פעם, אני 0, 0, ואם אני אציב את זה באילוץ, אני אקבל את ה... בעיה של פעם שעברה, אז אפשר להמשיך לבכות, אין לי עדיין נקודות חשודות. אז טוב, זה כבר בדקתי שזה שווה 0, זה שבדקתי שווה 0, עכשיו אני אבדוק את זה, ואם אני מצאתי את כל הנקודות החשודות במקרים שאחד מהם הוא 0, אני יכול לדרוש שהם שונים 0. בואו נראה מה קורה כאשר y שווה 0. אבל שוב, ש-y שווה 0, יוצא לי ש-x שווה 0, ואז עוד הפעם, לא, כי אם אני אציב באילוץ, יצא לי משוואה לא נכונה, אז... שוב, אין לי נקודות חשודות, לא כאשר למדה שווה 0, לא כאשר x שווה 0 ולא כאשר y שווה 0. אז מצאתי את כל הנקודות החשודות כאשר זה שווה 0, זה שווה 0 וזה שווה 0, אין לי נקודות חשודות כאלה, זה המסקנה שלי. עכשיו אני יכול לדרוש, אוקיי, עכשיו בוא נדרוש כאשר אני יודע מה קורה כאשר הם שווים 0, והתשובה היא לא קורה כלום. בוא נראה מה קורה כאשר הם שונים 0, ואז עכשיו אני אוכל לחלק פה. ואני אוכל למצוא את הקשר בין x ל-y, להציב באילוץ ולמצוא את הנקודות החשודות. אז יאללה, בוא נעשה את זה. אני אומר שהם שונים מ-0, עושה את החלוקה פה, יוצא לי פה y חלקי x, פה הכל מצטמצם חוק מ-x חלקי y, הכל פה שונה מ-0, אז מותר לי להכפיל באלכסון, אז y בריבוע שווה x בריבוע, עכשיו תציבו במקום y בריבוע x בריבוע, כי זה השוויון שיוצא לי פה באילוץ, ונקבל את ה-x'ים שהם חשודים כקיצון, שמקיימים את שלושת המשוואות האלה, שזה אומר על החלק המעגלי, שדיברנו עליו, אז בואו נראה שתי x בריבוע מינוס 20 שווה 0 זה x בריבוע שווה 10, יוצא לי שתי תוצאות, כן? שורש 10 ומינוס שורש 10. שניהם טובים לי, כן? כי דרך אגב לא איפה שסרטטתי כמובן, אבל מה שאני רוצה להגיד, שורש 10 ב-x זה בסדר, זה נמצא לי בתחום, כן? ש-x שווה שורש 10. וגם שx שווה מינוס שורש 10, כי אני גם הולך לצד הזה. שורש 10 זה משהו שהוא קטן מ... הוא קטן מ-4. אז גם במינוס שורש 10 הוא מהכיוון הזה של מינוס 4. אז הם נמצאים בתחום הזה. ולכן גם פלוס גם מינוס שורש 10 יכולים להיות. עכשיו אני מציב את הנקודות האלה. בא לחפש את ה-y, אז אני אציב את זה פה, אז יצא לי y בריבוע שווה... כן, אם זה x בריבוע ועוד y בריבוע שווה 20, אז אם אני מציב פה את השורש 10, אז יצא לי את פה, את השורש 10, אני מתכוון. גם פלוס, גם מינוס, אם אני מציב ב-x בריבוע זה 10, יצא לי הקיצר y בריבוע שווה 10, שזה y שווה פלוס מינוס שורש 10. עכשיו, שורש 10 זה בסדר, זה קטן מ-4, אז השורש 10 עם הפלוס ופלוס, ומינוס שורש 10 עם הפלוס ופלוס, הם יהיו פה בפנים. ב-y שורש 10 זה בסדר, מינוס שורש 10 זה כבר נקודה שנמצאת פה, היא לא בתחום הזה. אז y שווה מינוס שורש 10 יוצא החוצה, אז יש לי רק y שווה שורש 10 שמתאים לי ל-x ששווה פלוס מינוס שורש 10. כן, ה-x גם השלילי בפנים כי זה בתחום הזה. ה-x יש לו גם את החלק השלילי. אבל ה-y הוא רק עם החלק החיובי, וזה שתי נקודות פלוס, זה שורש 10, שורש 10 ומינוס שורש 10, שורש 10, שהם שניהם נמצאים פה בתחום. פה בתחום, אני מתכוון על השפה. בסדר? אז
בסדר. זה נקודות שנמצאות לי על השפה הזאת, והן הולכות איתי. הן נקודות שחשודות כקיצון מוחלט, כי הן נמצאים על השפה המעגלית, ועם כופלי לגרנג' בדקתי, ומצאתי שהן חשודות. הן נמצאות לי בשפה הזאת. אוקיי, אז מצאתי על השפה, מצאתי על הפנים, בפנים לא היה כלום, ועכשיו אני צריך רק על השפה הזאת, השפה של הישר. אז בוא נבדוק על השפה שהיא הישר Y שווה 2. עכשיו, פה אני לא צריך כפלי לגרנג', קל מדי בשביל לעשות זה. מה שאני עושה, אני עובר לפונקציה במשתנה 1. זאת אומרת, אני הולך לפונקציה, נמזה על הפונקציה, על השפה הזאת, ה-Y שווה 2. אז אני אציב פה 2, ואני אקבל, כשאני אציב במקום ה-Y 2, fxy שווה 2x, כן? או fx2 שווה 2x. זה פונקציה שמשתנה 1x. עכשיו, על פונקציה שמשתנה 1, זיהיתי אותה על השפה הזאת. מי עם הנקודות שחשודות כקיצון? יש לך פונקציה שמשתנה 1, מי עם הנקודות שחשודות כקיצון? הנקודות שהנגזרת שווה 0, אז בוא נגזור, נשווה ל-0, נמצא לאיזה x אם זה קורה. הקטע הוא שזה לא קורה לשום x, כי זה 2 שווה 0, וזה כמובן לא, ופה אפשר לפקוט. אז סך הכל היו לי, אם אני מדבר על כל השפות והכל, אז היה לי שורש 10 מינוס שורש 10, כן? ומינוס שורש 10 שורש 10, שהוא כזה מקביל בצד השני, זה שתי נקודות. בפנים לא היה לי, על השפה הזאת לא הייתה לי. מה שעוד יכול להיות לי זה הנקודות, מה שנקרא חוד. נקודות חוד זה הנקודות שמחברות את השפה. אז בוא נבדוק קודם כל מה הנקודות חוד. מהסרטוט ברור לי שזה 4 ומינוס 4, אבל טוב, אני צריך למצוא את זה. זה סרטוט ש... הייתי יכול לדעת באופן כללי שיש נקודות, אבל לא הייתי יודע בדיוק מהם. אני צריך עכשיו למצוא מהם הנקודות חוד. הם יצאו לי x שווה פלוס מינוס 4, ו-y שווה 2, אבל בוא נראה את זה. אז מה שאני צריך לעשות בשביל למצוא את הנקודות חוד, אני צריך לפתור את x בריבו ועוד y בריבו שווה 20, שזה החלק הזה, אבל טוב, אני צריך את החלק הזה של השפה, ואת y שווה 2. כשאני אחתוך אותם, אני אקבל את הנקודות חוד. אז... תציבו במקום ה-y2, תקבלו x בריבוע ועוד 4 שווה 20, זה x בריבוע שווה 16, זה x שווה פלוס מינוס 4, טוב, נו, כמו שאמרתי לכם, וה-y שווה 2. אז אלה עוד נקודות שהן חשודות, אז אני, שתי נקודות פלוס מינוס 4 פסיק 2. אז יש לי סך הכל חודים ושתי נקודות על השפה הזאת. יאללה, בוא נראה מהארבע נקודות האלה מי... עכשיו, זה על פי השיטה של ה... אקסטרימום מוחלט, ברגע שאני יודע שיש לי מקסימום ומינימום מוחלט, זה השיטה עם הפנים, שפות, חוד, משם אני מקבל את האקסטרימום המוחלט. בוא נראה מהארבע נקודות האלה, מי באמת, הוא הכי גבוה, מביניהם יש את המקסימום ואת המינימום המוחלטים, השאלה היא מי, זה נקבע על ידי זה שנציב את כל הנקודות בפונקציה, ונראה מי הכי גבוה ומי הכי נמוך, אז זאת הפונקציה שלי, בוא נציב את כל הנקודות. כשאני מציב 4, 2, 8, כשאני מציב מינוס 4, 2, זה הנקודות חוד, כן? זה מינוס 8. עכשיו את הנקודות על החלק הזה של השפה המעגלית. יש לי שורש 10, שורש 10, שזה 10, ויש לי מינוס שורש 10, 10, שורש 10, שזה גם, זה לא 10, זה מינוס 10. אז מי הכי גבוה, מי הכי נמוך? כמובן שזה הכי גבוה מכולם, וכמובן שזה הכי נמוך מכולם. ופה אנחנו מסיימים. שיהיה לכם הרבה בהצלחה. יאללה, חתך.